שלום לכם הבאים לסרטון הזה, אני אתם רואים את מיינקראפט ואתם צופים בלטס פליי נוסף היום של ביושוק אינפינט. קניתי אותו בחבילה ביחד עם ביושוק וביושוק 2, היה בסטים במחיר ממש ממש מגניב, וזה בכלל משחק שקיבל ציונים מעולים והרבה מאוד זמן רציתי לשחק בו, אז יאללה בואו נעשה את זה. עוד לא שיחקתי בו, עוד לא עשיתי שום דבר. איזי הרד מידיום. אוקיי, אנחנו נשחק מידיום, אנטר. עוד השחקתי בו, השתדלתי לא לראות יותר מדי דברים, רק מספיק בשביל להשתכנע לקנות אותו, אבל זהו, let's play it! אמרתי שאמור להיות וינטג' כזה, ממש עיצוב וינטג' ותקופה וינטג' והכל וינטג' ושהסיפור שלו מדהים, אז אני מקווה שנספיק לספוג מספיק בחצי שעה הזו. I'm afraid of you, you little girl. The mind of the subject will desperately struggle to create memories where they don't exist. Okay. מה אני צריך לקבל מזה? Coast of Maine. Are you going to just sit there? As compared to what? Oh, standing. British. Standing. Rowing. Rowing. I like British people. So you expect me to shoulder the burden? What's this? No. But I do expect you to do all Booker. The work. Do it, whatever. I made it very clear that I don't believe in the exercise. No, imagine that's wonderful. אנחנו בסירה. אוי, אני יכול לסכל. אני אשחק את בוקר כנראה. בוקר. He has a gun. קצ'ה. That will work. Bring it to New York. וואו, הגרפיקה, תקשיבו, הגרפיקה מדהימה. משחק הזה יצא ב-2013. New 2K Games, שזו חברה שאני ממש ממש אוהב. אתם משחקים שהיא מפיצה, בין היתר מאפיה 2. משחק אהוב עליי. וואו, זה באמת נראה מדהים. אני לא יודע כמה טוב תראו את זה ביוטיוב, אבל זה נראה מדהים. We've arrived. אם הולכים להיות כל המשחק בריטים, אני אהיה האדם המאושר ביותר בעולם. F. וואו, resume game, לא התכוונתי לעשות כלום. איפה אינסייד פה? Let's go over the staircase. Excuse me, I'm looking for a guy named whatever, I don't care. Knock on the door. They would bring us the girl and wipe away the dev, this is your last chance. I guess you're expecting me? לא שמעתי איך אומר את השם שלו, פאק. בטח אמשיך להגיד את זה בצורה מטומטמת כל המשחק, ואתם... אתם תשנאו אותי על זה. Search containers for useful supplies. Containers, איפה יש פה containers? Search cabinet. אוקיי, איך לוקחים את זה? F take all פשוט. ייי, קאש! Use telephone. Nada. מה עוד יש כאן? Oh, tag manager. אין לי מושג. Use sync? Yeah, לא מעניין. Nothing here. כאן. No. To thine own land, shall I take the whatever? Ooh, dead guys already. Shit. Don't disappoint us. Oh, bad stuff would happen. Oi, silver eagle. Yay, I'm getting cashies. יש כאן סכין. יכול לקחת אותה? לא. That's a shame. כאן סולם שמוביל לנאוור. In new Eden soil shall I plant... מה זה? Fee. זה כנראה איזה שיר בחלקים שמשום מטולים אותו בקומות שונות במדרגות. אפשר ללכת לכאן? כאן אולי? לא. Ooh, use bells. יאללה, let's use the bells.
רגע. יש? יש לכם את זה? או-או. What is this redness? I don't like this redness. Oh my god, what is you? Please go away. Stop scaring the shit out of me. אני רק כמו דבל ככה. הוא יש כאן מלאכוש שלא ראיתי. What is your name, Michelangelo? נו, מה קורה? וואו. What the fuck? זה מקיש מחדש על הדברים שלו. What is this? ולמה לא רואים כלום למטה? מה אני אמור לעשות? יש פה משהו מסביב? סרט שברל, סילבר איגל. בואו ניכנס פנימה, נראה לי שאני אמור להיכנס כבר. מה זה, כיסא המוות או משהו? In your fancy chair. טוב, אני לא רואה שיש פה עוד משהו. Sit. זה כיסא מחשמל. אתה הולך למות. What the? What is this? יא, time machine בטח, או משהו כזה, נכון? No! My gun! Count of four. Three, two, one. Oh no! Ascension! Ascension! מה, זה אף? זה חללית או משהו? וואו. היי, there is me. וואו. What the f... הללויה. אוו, מה זה? I know what you're saying, dude. What the fuck is this? Oh, I think he's going to fall. Or is it? No, waf. Yeah, Zeflin. And Gesher and stuff. And the flag of Unknown Nation. Okay, I'm going to look at the sides. What is it? Father Comstock, our prophet. Okay. זה ממש מגניב. תראו איזה יופי של ארטוורק, כל הבניינים האלה המעופפים. תראו איזה מגניב. Written in the clouds. Who would he send his savior unto us if he would not raise a finger for our own salvation and though we deserve not his mercy. He has led us to this new Eden. A last chance for redemption. What is this? אני עוד לא קולט שום דבר מהסטורי ליין. אני מניח שאני אקלוט בהמשך. And the prophet shall lead the people to the new Eden. Okay, אז obviously יש שם איזה לידר כזה, איזה מישהו שרואים בו כמו אלוהים. שהציל אותה ממשהו, לא ברור לי ממה. אני מקווה שנגלה בקרוב. אוקיי, סוף סוף. אני עדיין לא יכול לזוז. אוקיי, נראה לי שעכשיו זהו. Find a way into the city. Thanks a lot. Press N to help you navigate the current objective. Find a way. תודה רבה. יש חיצים! הבנתי, נייס. מה זה? סילבר איגל. יש כאלה בכל מקום כאילו פשוט מניז. לא שזה עוזר לי כל הפניז האלה, כן? אבל... הנה, חץ. Lead us to the leader. Let's explore, let's not follow the arrows. Money's. What's that? And in my womb shall grow the seed of the prophet. Okay, פשוט, הם ממש סוגדים לבן אדם.
עושים לו פולחן אישיות פשוט. מעניין מה היה כל כך נוראי שם. פיק אפ פוקספון. אוי, אודיו לוג. בוא נשמע את זה. Love the prophet because he loves the sinner. Love the sinner because he is you. Without the sinner, what need is there for a... אוקיי, זה נראה לי כמו brain wash מה שהוא עשה להם. פשוט שטף להם את ה... וואו. שלום אנש. Who is you? Can you help me? למה אתה שמנמן כזה עם חלוק? הוא נרטב לך, תרים אותו קצת, הוא נרטב במים. החלוק נרטב לך במים. אתה, עזוב. אני לא אנסה. בכל מקרה, נראה לי שממש כאילו, הוא עשה להם brain wash מטורף כי הם סוגדים לו בקטע אחר. מה זה? וילימן, זה בטח שפה שאין לי מושג. מה היא? וואו. תראו, הם ממש סוגדים לו. מה קולומביה, כך קוראים למקום. Brother, the only way to Columbia is through the sweet waters of baptism. Will you be cleansed, brother? How about no? טוב, אני חייב, אני חושב. Come and be cleansed. Hey. I baptize you in the name of our prophet, in the name of our founders, and the name of our Lord. What the fuck, הוא מטביע אותו. הייתי צריך להכין אותי לפחות. doesn't look clean. אז בואו נטביע אותו שוב, כי למה לא? אוו, מור פני, אה לא. What the fuck? מה זה, סיוט או משהו כזה? טוב, I'm not gonna do it, אז אני לא הולך לפתוח. The wit, ככה קוראים לו, the wit. טוב, נו, אני חייב כנראה, כי אין פה שום דבר אחר. What the... היי, פיצוציישן. למה הכל בא אליי בפלשבקים? אה, אוקיי. What the fuck? אז הוא התעורר כאן פשוט, מההטבעה הזאת. אין לי מושג. אין לי מושג מה קורה במשחק הזה. הכל כאן קורה בחלקים. Locate the statue of Columbia. אוקיי, בואו. הגרפיקה מדהימה, אני פשוט לא יכול לתאר לכם כמה הגרפיקה נראית טוב. זה פשוט מדהים. The seed of the prophet, שאלו לי, טוב, אני אפסיק לקרוא את הסיסמאות האלה לפני ש... bad stuff will happen. Open the door. אוקיי, אז הוא צריך למצוא מישהי, כנראה שהטילו עליו איזה משימה למצוא מישהי, והם מצפים ממנו לעמוד בה. אוו בוי, הכל פה מרחף, תראו, כל הדברים מרחפים! זה כמו לונה פארק אמיתי! אוקיי, אני יכול לקפוץ, מסתבר? ניסיתי לרוץ, אבל אני חושב שזו אותה מהירות. בואו נגיד ככה הולך ו... אה לא, אז אפשר לרוץ. Hot dogs! אוקיי, אני חושב שזה הסטי אוף קולומביה. כן, אבל איפה הולכים? שם. וואו, העיר הזאת פשוט נראית מדהים. אני פשוט מנסה לחפש אם יש פה עוד כל מיני דברים לעשות. אוקיי, לשם. זה פשוט נראה כל כך יפה. אני לא יכול, אני לא יודע איך יכול לתאר את זה. You gotta wait all the rest. אוקיי, אני צריך לחכות.
A vision of a great city. Please wait. זה כמו מיצג כזה. A miracle child is born. The future of the city is secured. Miracle child? מזל טוב נראה לי. אוקיי. Good luck at the raffle. Good luck at the raffle. Colombia raffle and fair. צחיק. What is this flying stuff? אוקיי, מכאן. I have no ideas what the hell is going on. טוב, אני אתחיל לרוץ כאן. Right, okay. They said I'd find her. Telegram, Mr. DeWitt. Telegram for you, sir. איך הוא יודע שזה אני? DeWitt, stop. Do not alert come stuck to your prison. Stop whatever you do, do not. Do not pick number 77. Stop. Lutas. What the? בדיוק, what the? טוב, monument. Over there. My good day to you, sir. Hello. אהו, טוב. מה, אנשים מכירים אותי כאילו ואני לא יודע? No, I wouldn't believe you. Go to the monument, I didn't find the girl. למה זה נתקע? אה, saving, הוא עושה לי saving פשוט. אוקיי. Where is the monument? היה איפה? פה. Buy a ticket. Ma? No. לא, אוקיי. מה זה? What is this stuff? What the hell? I have no idea. מה? Possession? With possession equipped. Press I want to make a machine. Nicely nice. Okay. איזה יופי, אני יכול לשכנע מכונות לעשות מה שבא לי. או טיילס? פליפ קוין. טוב. אוקיי, I can crouch. או, אתם משחקים איזה קושקושים. אוקיי, אני צריך ללכת לשם, מה זה? ונדינג. טוב, בואו נלך מכאן. To wherever we need to go. וואו. איזה מגניב. זה כמו גרפינג הוק כזה, לא? Let's continue. Hold to look. Nice. I take stuff without even knowing. כל הזמן, המשחק הזה לא מספיק ברור, זה מעצבן שאני כל הזמן צריך לחוץ על החץ. Pick up voxophone. Let's play the audio log. Madam Lutess, I have read all your books on the sciences. Mama says it's not a fit occupation for a lady. But I think she's jealous of our cleverness. Is it true that only you are allowed to visit the girl in the tower? If the lamb is lonely too, I should like to... רגע, בוא נעשה להקשיב. We have much in common. Warmest regards, Constance. אוקיי, אין לי מושג מה קורה כאן. אבל אוקיי. Let's try and go. רגע, הוא שומר, אוקיי.
Go to the Monument Island and find the girl. בסדר, הבנו. הנה, אתה רואה, כל הזמן צריך לעשות את זה, אחרת אין לי מושג לאן ללכת. אוקיי, נראה לי שזה כאן. Splendid. And now, the 1912 raffle has officially begun. אני צריך להמשיך? או שלא, כי זה לא ייתן לי. היא קוראת לי, איזה קושקוש. Sorry, no sale. Silly, there's never a charge for the raffle. You've been sleeping under a rock? Don't pick 77. That's a lucky number. I'll be rooting for you. Bring me the bowl! Is that not the prettiest young white girl in all of Colombia? Alright then. טוב, זה הולך להיות 77, למרות שכתוב לי don't ever pick 77. Well, what do you know? Number 77, come and claim your prize! What's my prize, dude? Give me my prize! What the fuck? מה זה? Are you fucking giving us groom and bride? Please, what are you doing? Come on, are you gonna throw it? Or are you taking your coffee black these days? מה, אני אמור להתעלל בהם? למה? יאללה, throw it announcer. Ma? Now, where'd you get that brand, boy? Don't you know that makes you the backstabbing snake in the grass false shepherd? The false shepherd! And we ain't letting no false shepherd into our flock! Ma? Show them what we got planned, boys! I need him a win. Oh, good Jesus. Ma? Ma to say? Ma to say? Eze yofi. Maxim. Pashut Maxim. אוקיי, press V to melee. אוקיי, so I can melee people. בום! ו... אוו! בום! וואו! ויי! search cops. אני פשוט לוקח... I take my monies, אוקיי? I take my monies. וואצ'ה! אין להם דברים... וואו! היי! don't you hit me! Hey, don't you shoot me, bitch. Ooh, weapon. I have a weapon now. Oh, he's so cool. עכשיו זה מגניב. אוקיי, אז יש את המכונה, את הדבר הזה שמשכנע מכונות. And the gun. Vending machine. Ooh, monies. What? No, I didn't... vending machine. Okay, whatever. Hey, cop. Sup, cop? Sup, cop? Boom. Boom, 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 boom. Whatever. יכולתי, אני חושב שיכולתי פשוט, כאילו, לגרום להיות נחמד עליי, כי זה מכונה והכל, אבל... Come over, you little girl. אני כל כך שונא משחקים שצריך לראות היפ-פייר, אבל הגרפיקה כל כך מגניבה, והכל פה מגניב, אז אני לא שונא את זה. אני צריך לרדת פשוט, או מה? לא, נראה לי שאני צריך להישאר כאן. סודה. מה זה הסולט הזה? הסולט הזה זה בשביל להפעיל את הדבר הזה. אוקיי, I get it now. What do I need to do? מה זה פיק אפ? נייס. פיסטולמו, search barrel. Healthy stuff. עוד משהו כאן. ייי, fireworks, oh my god, zikokation. search toolbox. firework launcher. search crate, cake. טוב, זה יעלה לי את החיים. כל מה שמצאנו כאן. someone else. מה אני צריך לעשות? fight your way to the monument island. אז אני כן צריך להמשיך לשם? כן, אוקיי. היה.
וואו, where from? אוקיי, משם. וי זה עדיין מלא, נכון? אוקיי. Let's take stuff from the cops. Hey, who's shooting at me? איפה הוא? Who's shooting at me? מלמטה, אוקיי. Hey, don't shoot me. I'll shoot you first. What? Ha, עשיתי את זה נחמד אליי. אמרתי לכם שזה יעבוד. מה? Don't damage your allies. כי התחלתי לראות על זה. זה יעזור לי עכשיו, איזה יופי. היה שווה לשמור את הסולד הזה. זהו דוד? Are you fine? Thanks. Search cups. Ooh, sandwich. זה כאן? כאן. I'm the fireman! אני לא יודע למה כינוי הזה, אבל whatever. Search corps. זהו, טוב. Let's run. מה זה? Salt. ו-health. אוקיי. Cool. Cool stuff. זה היה מגניב. טוב, אז הוא כנראה סוג של... רוצח שכיר או נציג של משהו. What in the world? מה? למה זה לא... the target is immune to possession. אז אי אפשר לעשות עליו את הדבר הזה. הוא חסין לזה, apparently. ואי גו, what the... well, you only live once. הוא פשוט שותה כל דבר שהוא מוצא. סופר פאוורס. או שלא, אני פשוט נשרף. אתה הרגת את עצמך או משהו? לא, הוא שרד את זה, אוקיי. Devil's Kiss. בוא נראה את זה. איזה מגניב, Fiery Grenade. With Devil's Kiss equipped, pray strat mouth. בוא נראה את זה. אוקיי. אז אין לי יותר את ה... אני חושב שיש איזה תפריט שאני אוכל להפעיל את כל השיקויים. אני פשוט לא יודע איך להגיע אליו כרגע. וואו, כמה achievements בסטים. You are low on salts, find more. I'm trying. מה זה? Press Q to switch. הנה, אתם רואים? ככה מחליפים. ככה אני יכול... שכנע מהמכונות, וככה אני יכול לסוד את הדבל הזה, רק שאני צריך סולץ כי אין לי מספיק להשתמש בזה. נייס, בלו ריבן. Let's go, enter בלו ריבן. I don't know what is it. מה? מה? leave area. צריך לצאת מכאן, אוקיי. They had my scent, I did... לא משנה. מה זה כאן? מה זה? סולט. סודה פופ. וואו, לא התכוונתי לשרוף שום דבר. מה זה? מה זה? זה סרטים כזה? טוב. נראה לי שמקבלים על זה assign achievements. שאלה אם כל אחד בנפרד? כן, כל אחד בנפרד, אז אני ברשותכם אכנס לכולם. יופי. Are we done here? Thanks. סודה סטאפ. Money's. Why are you following me? We were already here. Why are you? אני פשוט גונב להם את כל הדברים. Aperitif. That's mine. אני פשוט ממלא... מה? הוא מת! פול פיסטולט. Shield. Adds a magnetic repulsive field to improve defense. וואו. מה זה? בוקסופון, עוד אחד כזה. טוב, אנחנו נוותר על האודיולוג כרגע. הוט דוגס. טוב, אני במטבח. סרט שבאסקט. באסקט אמרתי? כן, באסקט. קוינז אין קשן. אוקיי. אז השילד הוא לא כוח, הוא משהו בנפרד. זה כמו מנה כזה, נראה לי. כאילו לא מנה, הסולד זה המנה, אבל הבנתם. עוד שכבה כזאת של הגנה. נייס סטאף.
Gunship. Come. Sudden below. What happened? How do I? Space. איזה מגניב! הבנתם? ההוק הזה הוא לא רק מילי, הוא גם... איזה מגניב, זה עובד כמו מגנט. Space Skyline Strike. איזה גדול. מה זה? Machine Gun. Press E to switch. Oh my god, המשחק הזה קנה אותי כבר בשלב הזה. מפתיע שיש כאן כל כך הרבה אמו, בדיוק שלקחתי לו את הנשק, אבל אתם יודעים. מה זה? עוד Machine Gun אמו. סולט, וואו. Shut up, אוקיי? כמה achievements. The shield is broken. Take cover to recharge it. אוקיי, I'll take cover. Just soon. So cool, yo. Whoa, what is you? איך מחליפים? זה, לא משנה, I'll just fucking shoot you. או שלא, אני לא רואה על מה אני צריך לראות על זה. Fire and short bolts to maintain accuracy. אוקיי, that would work too. אין לי חיים כמעט, אני חייב למצוא מישהו להרוג ולקחת ממנו. Where to go? אוקיי. בוא לפה, מלא, רצית מלא? קיבלת מלא. אני חייב סולט סטאפ. לא, where is you shooting me from? סולט. אוקיי, רגע. Reload. Go away, you little bitch. הנה. זה איתי? אוקיי. אתה איתי. אתה cool, you're cool, dude. אוקיי, shield recovered, אני חייב למצוא אבל... לא ראיתי אותך. Search corps. וואו, מה, סיימנו להיות חברים? לא. אני לא אתן לך לעשות לי את זה. גם אותו. סולט, אני חייב הלף. Grapping hook, space. Where to now? מה זה? ראיתי פה משהו? Dismount. אוקיי, nice to know. בואו נחליף קצת לאקדח, כי אין לנו כל כך אמו למשין גן. אוקיי. Let's. אין פה כלום. אין... מה? Where to? מה זה גוד? Did you find my island? עדיין למצוא את הילדה הזאתי? מכאן, אוקיי. What you saying, boss? Boss game. וואו. פשוט קונסטנטלי לוחץ F. You're alone, salts. כל זה אכיל? זה לא... אוקיי. They're looking for me? No shit. If you don't mind, I'll crouch. Use toilet. What the fuck? Alright, let's move on. מה יש כאן? הוא פשוט שודד דברים מכל מקום שהוא מגיע אליו. ראיתי כאן משהו לחיץ קודם. פתח את כל המגירות ביחד, ראיתם איזה מוכשר? Oh, what is that? More health.
אוקיי, הם full on health. פשוט מראים כל דבר שאני רואה. אוקיי, בואו נמשיך. רגע, כמה אמו יש לי לה? Not enough. Salts, אוקיי. We're good. וואו. A real pistol. Let's pick up ammo. וואו, למה לגינס? וואו, בגללך. שתוק. אוקיי. Let's murder stuff and people and people's stuff. רגע. זה אתה חמוד. How about you help me, okay? בוא. מה? Why you know die already? God damn it. Hey, who is you and why is you shooting me? It doesn't matter anymore. What is you? What is you? What is you? Okay, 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 הבנתי, הבנתי את הרמז, הבנתי. God damn it. Okay, we're good. Search crate. טוב, הם רודפים אחריי, obviously. Oh, health. Cool. Where is the island? Over what? כאן, אוקיי. ברור. Over to the door. Whoa. Salts. Ooh, hi guys. Upstairs. In the closet. סתם לא. What the fuck? עכשיו את כולם. לא את כולם, לא, למה? אוקיי, you wanted this. אתם ביקשתם את זה, חברים. וואו, היי, פאק אוף, אוקיי? Don't hit him a little. Hey. That's not allowed. אני חושב שהייתי צריך פשוט out of ammo. That's not good. I'm low on every ammo existing. מה, מי יורה עליי עדיין? אתה. Not anymore. Okay, זהו, כולם מתים? יופי. We can go on. Some salts. Some health. We're all good. מה עשיתי? אוקיי. שמת אנטי. Interesting stuff. בואו נראה. נמשיך ללכת לכאן. הלו. What is this? רגע, מה? Pick up infusion. מה אני רוצה לחזק? Salts infusion. אני חושב שלגבי זה, כי ה-health שלי ממש, ממש נמוך. Optional quest, אוקיי. Optional fun to lock the fits the key. למה? יש כאן עוד stuff. אני לא מעוניין לחפש מנעולים. Let's just go to the monument. כאן? כן. אני לא רוצה להגיד כמו זה נראה. אוקיי. בום.
I found more ammo, and I'm ready to blow people off. Yeah, ma'alit. Shalom, Ayn. To go from over around. Shalom. Ooh, yay. Stuff. I love getting stuff. Full pistol ammo, whatever. Gun. Can. Oh, I just want to go back for my family. Oh oh. Oi, I'm just shulchim alem or vim stanim kaele. Oh, oops, no lam. זה היה כואב בטח. וואו, וואו. מה? אוי, עכשיו הוא הולך להיעלם ולא הופיע כאן. אימאלה, Oh my god. You scare me, dude. You scare the shit out of me. אימאלה, oh. With devil's kiss equipped, hold and relief. אוקיי, אתה רוצה שנשתמש בזה? אז פשוט תגיד. נו. Where is you? שם! לא. היי! בום. No, don't kill me, please. Where is you? Oh my god. הוא פשוט נעלם, זה לא הוגן. It's not a fair fight. אוקיי, עכשיו הבנתי פחות או יותר איך הוא זז. רק don't kill me, please. אה, שוב. Search cops. Ooh, new kind of vigor. הוא פשוט שותה כל דבר. זה סם מוות. מה זה, נתן לי בטח את הכוח שלו. אז כל דבר שאני הורג אני אקבל את הכוח שלו. שלום עורב מפחיד. Well, murder of crows. אני אוהב שזה מציג את זה באופן תמים. אוקיי, נייס. אז אני יכול לעשות מה שהוא עשה בערך. קול! סולט פול. אוקיי. וואו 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 וואו, מה זה? מה? מה קרה? מה? מה אתה רוצה? אתה רוצה גם מיילי? בבקשה, אתה רוצה פשוט תבקש וזהו. הלאה, נשלח עליך אורבים, מה תעשה? מה תעשה? Nada, you're useless. Burning Halo. Oh my god, hats! I love hats. טוב, אני חושב שזה יספיק להפעם, אני כבר משחק המון זמן. אז אני מקווה שנהנתם עד עכשיו, אני בטוח שישחק במשחק הזה הוא ממש מגניב. אני יודע שלא עשינו כל כך הרבה עד עכשיו, אבל זהו, אז... תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה, אני תמיד מוטיף מיינקראפט, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי!